אני מתכבד להזמין את הפסיכולוגית המוערכת אפרת ביטון, שעוסקת בשירות הפסיכולוגי בבאר שבע ודימונה. היא תרצה בקצרה ותתחבר לרעיונות המוצגים בספר. אפרת, בבקשה. באמת שאחרי כל הדברים שנאמרו על ידי גלי, גם מבחינה פסיכולוגית אני לא יודעת כמה אנחנו נוסיף הרבה, אבל אני כמובן אתחיל מזה שאני מאוד מתרגשת במעמד הזה. לפני שנכנסתי אמרה לי אחת הגננות שזה לא היה נורמלי, לא הייתי מתרגשת, אנחנו ככה. בעצם הספר, כמו שקוראים לו, אפשר להרגיש גם אחרת, שומעים אותי? כשמו כן הוא עוסק ברגשות, וגם אני בשיחה הקצרה שיש לנו ביחד בחרתי באמת להתייחס לעולם הרגשי של ילדים. הייתי רוצה להתחיל בעצם את השיחה ולתאר איזושהי ישות פסיכולוגית שקוראים לה עצמי. עצמי זה בעצם לא כל איבר אחר שאנחנו רואים ברנטגן בגוף, זה איזושהי ישות פסיכולוגית כמו שאמרתי, שכמו שעמוד השדרה מהווה את השלד של הגוף, ככה עצמי מהווה את השלד של הנפש בעצם. ובעצמי הזה של האדם, של הילד, יש ייצוג של כל החוויות וכל הידע שיש לאדם על עצמו. אם זה מראה גוף, האם אני שמן, רזה, גבוה, נמוך, אם זה באמת מה התכונות שלי, אני אסרטיבי, אני ביישן, אם זה החוזקות שלי, החולשות שלי, יכול להיות שבמקרה הזה זאת תהיה לקות למידה, או כל תכונה אחרת שיכול להיות שתמצאו בספר. ובאמת יש לנו ככה רפרטואר של כל הדברים שמאפיינים אותנו, אבל אנחנו בעצם זקוקים לאחרים שיתקפו לנו את החוויות שלנו, שזה בעצם המבוגרים לרוב בסביבה שלנו, ועוד מעט תראו שרק לא רק המבוגרים. בעצם אותם מבוגרים נותנים תוויות, לכל תכונה אומרים לנו אם היא תכונה חיובית או אם היא תכונה שלילית, ואם התכונה תהיה חיובית, סביר להניח שגם הדימוי העצמי, כמה באמת הבן אדם מאמין בעצמו, רואה את עצמו כמסוגל, יכול להתמודד עם אתגרים בסביבה שלו, תהיה גבוהה בהתאם ולהפך. תחשבו שהרבה פעמים מהדברים האלה גם לומדים להרגיע את עצמנו, לבסט את עצמנו. תחשבו על דוגמה של ילד קטן, למשל שנופל ומקבל מכה, ויש את האמא שבאה ומרגיעה אותו, אומרת לו חמודי הכל בסדר, הכל בסדר, ובסופו של דבר הילד הזה מגיע לכיתה ו', נופל בשיעור ספורט, הוא כבר לא צריך שאמא שלו תבוא ותגיד לו שהכל בסדר. בבקשה. יש לנו מחויבות בשבע, צריך לקבל. נתת לי לנשום קצת באמת. תקשיבו. כן. אז אותו ילד קטן שבעצם אמא שלו הרגיעה אותו ואמרה לו שהכל בסדר, גדל, נופל בשיעור ספורט, נופל, יכול כבר להפנים את הדמות של אמא שלו שאומרת לו הכל בסדר, תרגע. אז בעצם האחרים, כמו שאמרתי, חשובים גם להגיד לנו אם התכונות שלנו הן חיוביות ושליליות, וגם שנפנים אצלנו הרבה פונקציות של ביסות, של הרגעה עצמית, שמאוד מאוד חשובים להתפתחות. עכשיו, אתם יכולים באמת לחשוב על הסביבה הביתית, מה קורה בעצם בבית. אנחנו אומרים הרבה פעמים שכל ילד בעיני הוריו הוא אוצר, למרות שפעמים רבות אנחנו יודעים שזה לא בדיוק מדויק למציאות, ותחשבו לכמה התפעלות באמת זוכים ילדים בשנים הראשונות שלהם. אם זה באמת אפילו בעשיית צרכים, בהתלהבות מאוד גדולה שזה מעורר אצל ההורים, אם זה בצעד ראשון, אם זה בכל גלגלון שבאמת עשה הילד, ולכל דבר כזה מוצמדת תווית חיובית התפעלות, וסביר להניח שבהתאם גם הדימוי העצמי באמת יגדל ויתחזק. איפה מתחילה הבעיה? מה קורה שבעצם יוצאים הרבה פעמים מהסביבה הביתית כבר לסביבה חיצונית. זה מתחיל בגן הילדים, זה מתמשך על שנות בית הספר היסודי, פתאום פוגשים בעוד ילדים, והדעות שלהם קצת שונות. לא בהכרח הם נותנים את התוויות החיוביות, או אם אני באמת אשתמש, כל הדוגמאות הביאו מהספר של גלי היקרה. יכול להיות שלילד יש משקפיים, ההורים שלו חושבים שמשקפיים זה דבר נפלא, שהוא נראה כמו רופא, שהוא גאון, שהוא איינשטיין, אבל מה יכולים להגיד לו בבית הספר או בגן? ככה דוגמאות שאתם זוכרים ככה מהחיים, נכון מאוד, משקפופר, יורם, ואז אנחנו נמצאים פה בעצם באיזושהי בעיה של הדימוי העצמי, נכנסים גם תוויות שליליות, ופה הוא כבר יותר פגיע. זה בעיה אחת שיכולה להיות לנו בגיל הזה. בעיה נוספת, שמאוד מאוד רגישים אליה באמת בגילי בית ספר יסודי, שתכונה אחת יכולה לצבוע באמת את כל עולמו של הילד. למשל, בואו נחשוב על זה מעולם המבוגרים. הרבה פעמים, איך אנחנו מתייחסים לאנשים? השמן ההוא, הקרח ההוא, אז יש לנו ממש תוויות שזו תכונה שמשתלטת על כל בני אדם, ובאמת בגיל יסודי, זה הרגעים שהכי פגיעים לתכונות האלה.
אם למשל אני בחרתי ככה כמה שורות מהסיפור על ילד ביישן, שגם את גליה דיברת עליו, ואני חושבת שתראו כמה זה מאוד חשוב איך שתכונה אחת לא תצבע את הילד. הילד הביישן קוראים לו יקיר, ואני ככה אצטט כמה שורות שמאוד התחברתי. מה כותבים עליו הילדים בכיתה? וכלום לא מתערב, לשתוק הוא אוהב. עכשיו מאוד מאוד ייתכן שבלי התערבות מתאימה ונכונה, יקיר הזה יגיע לכיתה א', יגיע לכיתה ב', יסיים צבא, בבוא יום ירצו להכיר לו בחורה, ומה ידעו לספר עליו? שכל מה שהוא עושה זה לשתוק ולא להתערב. סביר להניח שזה לא יישמע בצורה טובה, זה יהיה דבר מאוד מאוד לא נעים. אבל יקיר הזה יש לו עוד תכונות. בבית אני ממש שונה, אם פותחים בשיחה אני מיד עונה, בבית בפסנתר אני מנגן, וכל דוד ששומע מיד מפרגן. זה אומר שבעצם אם המבוגר רק יהיה מודע קצת לריבוי התכונות שיש לילד, ולא ייתן לתכונה אחת לצבוע את כל עולמו, הוא מאפשר לו יותר אסטרטגיות להתמודדות, ויותר מקומות שהדימוי העצמי שלו יכול לעלות. לא רק כביישן, אלא כשחקן, כרקדן, כזמר. תחשבו כמה זה נכון לילדים עם קשיים התנהגותיים. כמה קל להצמד לקושי התנהגותי של הילד, לעשות אותו המופרע, לעשות אותו זה עם הפרעת הקשב והריכוז, לעשות אותו הלקוי למידה. אבל תחשבו שאם בין לבין למבוגרים תהיה באמת התובנה הנכונה לגלות עוד תחומים, לתת מורכבות יותר גדולה, אז כמה הילד הזה באמת העצמי שלו יוכל להתפתח בעוד ועוד תחומים. בשפה מקצועית אנחנו קוראים לזה סימוני משחק. אתם נותנים לי הסימונים ולוקחים לי. כשמעליבים אותי שאני משקפופרית, לוקחים לי הסימון. אבל אם אומרים לי שאני רקדנית מעולה, אז נותנים לי הסימון. ככל שיהיו לי הסימונים, יותר הרבה הסימונים, סביר להניח שגם יותר חוויות טובות, שגם הדימוי העצמי שלי יעלה. וזה אכן מאוד מאוד נכון לתקופה שכל כך קריטית בילדות, שהדימוי העצמי מתחיל רק להתעצב בה, והוא בעצם הבסיס לכל האכזבות והקשיים והדברים הטובים שבאמת ילוו את הילד בהמשך של החיים שלו. ככה משהו שבאמת מאוד חשוב לעשות, אני מאוד מתחברת למה שאמרה גליה ואני אחזור על זה ויחזק את זה מבחינה אולי הזווית הפסיכולוגית. הרבה פעמים באמת אנחנו אומרים אז תתעלם, ובעצם הפירוש של להגיד לילד תתעלם זה להגיד לו אל תרגיש. אבל צוחקים עליי, בטח שאני מרגיש, אומרים לי שאני שמן, אומרים לי שאני ככה, אומרים לי שאני ככה, אני לא יכול להתעלם. ובעצם מבחינתנו להגיד לילד תתעלם, להגיד לו אל תרגיש, זה לא לתת לו אסטרטגיות נכונות לפתרון הבעיה. אז אני חושבת שבאמת למי שישב ויקרא ומומלץ בחום, יש פה באמת המון רעיונות בספר, כמה אפשר לתת אסטרטגיות לילדים, כמה אפשר לחשוב איתם על פתרונות יצירתיים לפתרון של כל בעיה. אבל השלב הראשון זה להכיר בבעיה. נכון, יכול להיות שהערכה העצמית שלך והדימוי העצמי שלך מכיל גם רכיבים שליליים. זה לא אומר שאנחנו לא מתייחסים אליהם, אנחנו בהחלט נותנים להם ביטוי. דבר נוסף שבגללו יכול להיות באמת קצת בעייתי לא להתייחס לעניין של הדימוי העצמי, זה באמת עם ילדים שהרבה פעמים מכחישים את המציאות, מתעלמים ממנה, משווים את עצמם לאחרים, כמו הילד המגמגם שכתוב בסיפור שבעצם הוא נמנע מלדבר, הוא יודע יופי את כל התשובות במבחן, אבל מישהי אחרת תגיד אותם במקומו. אנחנו נגיד לו תתעלם, אנחנו נעזור לו להימנע. זה כמו הילד השמן שכתוב בסיפור שהוא מתחיל לשנוא את שיעורי ספורט. ואם אתם שואלים אותי אם לא יטפלו בבעיה, הוא ישנא את שיעורי ספורט והתנועה כל חייו. אז זאת אומרת, הרעיון כן להכיר, כן לתת אסטרטגיות, כן לחשוב איך מרחיבים עוד ועוד תחומים אצל הילד, נראים לי באמת מאוד מאוד חשובים. כמה מילים אחרונות לסיום, ככה היום אנחנו באמת לא בשיעור פסיכולוגיה, אלא יותר בהשקה של ספר, ואני רוצה בכל זאת כמה מילים על התפר שבין ספר לבין פסיכולוגיה. אני באמת מוצאת את הספרים באופן כללי, אמרו כבר גדולים לפניי, שרוב הדברים שלמדנו בחיים שלנו, על מוסר, על צדק, על הטוב מנצח, למדנו אותם פחות מהחיים, אלא יותר דרך הסיפורים שסיפרו לנו במהלך החיים. עכשיו, את הספר הזה באופן ספציפי, שאני חושבת שבאמת כתוב ברגישות מאוד גדולה, בתובנה מאוד גדולה, והיכרות באמת עם העולם של הילדים, יש כלי פסיכולוגי רגשי מאוד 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 חזק לפתרון בעיות. תחשבו שלא כל הילדים הם ילדים שבאים ומספרים מה מציק להם, מה מעליב אותם, יש ילדים שממש צריך לחלוב מהם, והרבה פעמים דרך הספר, דרך הזדהות עם הדמויות, יש ממש מקום לפורקן רגשי.
להחזיר באמת כוחות לילדים, גם למבוגרים, אבל על אחת כמה וכמה לילדים, יותר קל באמת להתמודד כשמדובר בילד אחר. זה לא אני ששמן, זה לא אני שמשקפו עופר, זה הוא. ככה ילדים מחזירים יותר שליטה על החיים שלהם, יותר יכולים לתת פורקן לרגשות שלהם, וזה כלי, ממש כלי לריפוי פסיכולוגי לכל דבר. וכמה מילים אחרונות, הרבה פעמים ילדים באמת לא יודעים להגיד מה הם מרגישים. לנו כמבוגרים כבר יש חשיבה מופשטת, אנחנו יכולים להגיד, לדבר על רגשות, אצל ילדים הרבה פעמים זה באמת מאוד קשה, והספר, בעיקר ספר כזה, יש בו באמת יכולת להמשגה, להמללה של רגשות שילדים בכלל לא יודעים שקיימים אצלם, בעצם לפתח שפה רגשית שמאוד מאוד חשובה להתפתחות של הילד, שלא לדבר על האמפתיה שזה בעצם מעורר אצל הילדים האחרים, שאולי פחות מוצאים את עצמם בליקויים או בקשיים, אבל יכולים להבין איך מרגיש האחר, שזה כלי מאוד מאוד חשוב לחיים. אז אני חושבת שאני באמת אסיים בתודה, כי אני מאוד נהניתי ומצאתי שימוש פסיכולוגי בספר הזה. תודה רבה לכולם.